מזל שלא נתנו להם. מה זה פה חנדק? זה אחד שחושב שהוא כל הזמן חולה. המילה השלישית היא אידיאולוגיה. המילה הרביעית היא צפרדע. והמילה החמישית היא טלטלים. אתם יכולים להיות מאוד יצירתיים עם המילה הזאת. אוהב את ההיפ-הופ, כן בהצלחה. או היפ-הופ, חנדר אוהב את הפחד. אם את לא אוהבת אותי, שקיעי לי בתחת. מה אתה מחייך אחי? מה אתה מבסוט? כל פאנץ' כמו לקבל בראש שלך איזה נבוט. אח שלי, אני דורס אותך כמו גלגלים. עם שיער חלק זה רפס, יש לך טלטלים. טמבל, אח שלי, עזוב אותך מפוזות. בחורר אותך עם המילים תמך הוא רק כמו בובספוג. אוקיי, כל פאנץ' שלי הכי פוגע. אוכל אותך, אתה זבוב אחי, אני צפרדע. אם אתה לא יודע, אמרתי פסיכולוגיה. נכנס לך לראש, עושה שכאן אין לך אידיאולוגיה. וואלה, אני לא יודע מה זה. בזורם על ביטים אח שלי וזה יצא לי בסבבה. שיט אחינו שחם כמו לבה. אוקיי, אמרנו שנדבר על היפוכונדר שאני לא סגור גם מה זה, אבל בסדר, זה פלא, זה וונדר. אח שלי, אני עושה פלאים, אתה הגעת לבמה ופתאום נראה שאתה לא מתאים. תגיד למה אתה כותב בתים, יורה בך וכל הקרוש שלך כולכם מתים. טמבל שרף, ביט משתנה לי, אוקיי, ככה גם אפשר לזרום. גבר אתה נולדת כשהיה אם חורבה קונדום. טמבל, פאקינג ילד כפות עם דיקציה של אחד שאוכל בולבולים כמו בפלות. אוקיי, אח שלי, אח שלי, אח שלי, אח שלי, אח שלי, זה ראפ אחי, כואב לך, ממש אחוז שרמוט. לא קיבלת בראש, לחפת לתחת הנמות. אתה מדבר אחי, אתה מושפל. אם ראפ היה בסדר גבר, יש לך נכשל. די אחי, עזוב, אתה לא מגיע לרמה שלי. נו, נראה לי שהבנו, רד, זה הבמה שלי. יואו, יש לי עוד זמן, אחי אני לא סיימתי. עושה ביד על בחורות שאני מזמן ציינתי. כן, למה אתה ממשיך לדבר? אם רק סליחה, עדיף לך להסתבר. אני לא יודע אם הוא הצליח להתעלות על זה. אי אפשר לחזור לזה. אוקיי, סיבוב שלישי זה על תום, אותן מילים. יהיה קשה. יהיה קשה, נתן פייט. Let's go, DJ. Oh yeah. אוקיי. היה. רשום לי פה על שלט, וואלה, צפרדע, כפרה אח שלי, 100 כמוך אני בולע. יש לי גם 100, לבלוע כמוך 100, כוסו מוח שלי, וואלה בוא תבלוע אותה. רגע, שנייה, מה אני חושב? רשום פה היפוכונדר, תגיד אחי אתה קולט על אמרוש כמו אלכסנדר, כי אתה חתיכת רוסי. וואלה אח שלי, אני MC אמיתי, כמוני לא מתרבים, אז אולי בוא תבין, אני אכניס לך את הנבוט, זה בדוק, אז בוא תפיס את הספוק, כי אני פאקינג סקיפ. וואלה אח שלי עזוב, אתה סתם תקוע על ריפיט, אני בחורה עולמית. אני ממשיך עם אידיאולוגיה, אתה נשמע כמו גילה אלמגוריה, אתה לא מבין, אתה היסטוריה. אני ממשיך מביא את הפאנק, וואלה אח שלי עזוב, בא עם קרק עושה ברדק, ממשיך פה על הביט, אוקיי. יאו. המעבר של ליד היה קייד. אוקיי, יאו. רשום לי פה על שלט, טלטלים, וואלה אח שלי אתה תלמיד שלי אז בוא תבין, יא טמבל, עושה ממך פה סתם אבא, יא פאקר, שים את הפאקינג סנדל שיהיה לך, וואלה אח שלי יש לך דפקה, ממשיך פה גם עם 9 יורה לך בראש, אז יש לך סיבה פה לחשוש, אני פה המלך, שים לי על הכתר ראש, וואלה אח שלי אני דופק אותך כמו ראש, קרא לי החש וראש, אני ממשיך פה. וואלה אח שלי, אתה סתם צ'ך נבוט, אז בוא נדחוף את הנבוט שהבאתי לתוך התחת, אתה דומה לקובי מחט.